שנות ה-30 יזמנו ליהודים בסלוניקי חוויה גלויה, או חוויה של אנטישמיות גלויה, מה שלא היה לפני כן. 850, 1860, פחות או יותר. בעיקרון הוא ארון ספרים. המסע היה סיום של לימוד עמוק על תרבות, תולדות, שפת, הדיבור של יהודי סלוניקי. המסגרת הזאת של בר אילן מאוד התאימה, גם ההכנה שהייתה נהדרת, על כל ההיסטוריה, על כל ההוואי היהודי, על כל הקהילה, על כל המורשת, ועל הדרך, ועל כל הסיפור של השואה, שאנחנו קיבלנו אותו בזווית אחרת, זווית של יהודי יוון, עם כל הסבל ועם כל מה שהם עברו, כיהודים ספרדים, דוברי לדינו. עד אז אצלנו יום השואה היה יום גטו ורשה. ההחלטה לצאת למסע הזה הייתה סגירת מעגל. רציתי לראות את כל מה ששמעתי. ליד הבית הכנסת היא מאוד התרגשה. היא בכתה, אמא שלה הייתה שולחת להדליק נרות. היה חשוב לחזור לזה עוד פעם, לראות את העבר המפואר שהיה להם. לוח השמות הוא התגלית הכי גדולה שהייתה שם, מכיוון שזו פעם ראשונה שראיתי את שמות הנספים שהם משפחתו של אבי. חשובה לי מאוד תרבות הלדינו, חשוב לי מאוד הנושא של שימור, המשכיות, ככל שזה אפשרי, אבל אני רואה בזה שליחות. הגדלים העצומים של המחנות האלה פשוט הפחידו אותנו שראינו אותם עכשיו במקום, וזה היה חשוב לחזור לזה בחזרה. אני חושב שזה היה מסע מדהים, מרתק, מסע שהפך את הקרביים. למה אנשים רוצים פתאום להתחבר לשורשים? שאלה טובה מאוד, אני לא בטוח שיש לי תשובה מוחלטת לגבי זה. אני יכול לתת את הפן האישי שלי. אני מה שנקרא, נגיד, בני דור שני, למרות שאני לא בן של ניצולים. וברגע שלצערנו אנחנו נפרדים מהדור של ההורים, פתאום נוצר איזשהו חסר נוראי, פתאום אין עם מי לדבר, פתאום אין את מי לשאול, ומתחיל איזשהו געגוע מאוד שורשי ועמוק לבית שהיה ואיננו. ואני חושב שהחיבורים האלה לאוניברסיטת בר אילן, למרכז לחקר הלדינו, למסע הספציפי הזה של סלוניקי פולין, משרת את הצורך האישי